אנחנו בפלוגת הטנקים הירושלמית, היו לנו תוכניות להדוף אותם בכל מקום שהם יתקפו. למעשה הפלוגה שלנו הייתה אמורה להתחלק ככל שיהיה צורך. בפועל התחלקה לשניים. אבל אנחנו חשבנו אולי הם יתקפו את רמת רחל ויקחו את הקיבוץ בשבי. אולי יתפסו את הר הצופים, את המובלעת שהייתה כ2.5-3 קילומטר בתוך שטח ירדן ויקחו. אולי הם יחתכו מכיוון מבשרת ויוותרו את הפוסדור. ואנחנו קראנו למקרים האלה מקרים. מקרה רמת רחל, מקרה מבשרת, מקרה ארמון הנציב, והיו לנו 5-6 מקרי מוצא, אם אני זוכר אפילו. 5-6 מקרים כאלה, והמחלקות השונות היו מורות להישלח ולהדוף אותם אם הם יתקפו, כי ידענו שאין להם חטיבות לתקוף, מקסימום יתקפו פלוגות או גדודים. עכשיו, אנחנו ידענו כשריונאים את הכוח שלנו. שתבין טוב, טנק עם תותח טוב, עם 3 מקלעים, אם תרצה אפילו עם המפקד למעלה, עם עוזי, זה מכונה הרס רצינית מאוד, שלא כדאי לעמוד מולה כשהיא כבר מצליחה להגיע לקרב מגע עם חיר. אני מדבר על אותה מלחמה לפני 50 שנה. כזכור וידוע לך, ב-1973 כבר מצאו את הפתרון, שירו טילים עלינו מקרוב ומרחוק וביטלו את היתרון שלנו המוחלט עליהם. אבל אותה לחימה, ברגע שהם קידמו מול חוות הלימוד, מול ארנונה, את הפלוגה הקדמית שלהם, או יותר מזה, עשרות שאני ראיתי בעיניי, וידענו שאנחנו צריכים להדוף אותם. לא דובר דרך אגב על כיבוש, דובר על עדיפה, שבירת כוחו של האויב, וזה בדיוק מה שעשינו. בסוף הסתבר שהקרב הראשון פרץ פה, בדיוק כמו שרבין חשב, והעריך, כי בשבת לפני הלחימה, ב3-5 הוא בא ותחקר אותנו, את מפקדי הפלוגה בסטף, ושאל מי ילך לפה ומה יקרה, ואהרון פרס לתוכניות לחלק את הפלוגה ל4, ואז הוא שאל ישירות מי ילך לארמון הנציב, ורפי ואני הצבענו, רפי שיריזלי ישראלי, ואז הוא תחקר אותי, ואז אמרתי לו, אני אדליק את החורשה ואני אפרוץ לארמון ואני אראה הרבה יותר מהר מהם, והוספתי לו, וחוץ זה המפקד, צבא זה לא חברת ביטוח. והתחלנו, הוא אומר לי, אתה בטוח? אמרתי, כן, אני אעמוד בזה, כי אני רואה הרבה יותר מהר מהם. לא היה לי צל של פיקפוק שאני אנצח. ירושלים.